אחד המרצים שהשפיעו עליי מאוד במהלך הלימודים היה פרופסור יובל אלבשן. יובל במשך שנים ארוכות מאוד מאוד מחובר לשיח החברתי. דברים שהוא מעביר הם מהבטן, הם מהניסיון שלו. אחד הפרופסורים שזכרו לי מהתואר במשפטים הוא פרופסור זוהר גושן לדיני תאגידים או דיני חברות. היכולת של פרופסור גושן לקחת קייס מורכב ולפשט אותו עבור השומע הייתה מאוד מדהימה בעיניי. הייתה מרצה נהדרת בשם דוקטור שלומית יניסקי רביד, שלימדה אותנו דיני עבודה, ועשתה את זה בצורה מופלאה, מפני שהייתה כל כך להוטה להעביר את החומר, ועשתה את זה בצורה מאוד לא יבשה. אלעד פיקשטיין לימד אותי את דיני חוזים, שזה הקורס הראשון בסמסטר, והוא נכנס עם הרוגע שלו והשלווה והחיוך, שזה כבר מוריד לך את רף הלחץ בכמה דרגות. מרצה שלנו למשפט מינהלי, דוקטור בן שמש. עד היום, כשאנחנו לפעמים מגיעים לצמתים, אנחנו רגע נזכרים, רגע, הנושא הזה היה בלימודים, למרות שהלימודים היו לפני 10 שנים. דוקטור גיל סיגל לימד אותי לשקול שיקולים משפטיים, לראות את החומר בראייה רוחבית. עד היום אני בקשר הדוק גם עם פרופסור שחר אדר וגם עם עורך דין גל זייד. הם ליוו אותי במהלך הקריירה המקצועית שלי לאורך כל השנים. שאולי שרף מאוד הכניס בי את האמון והביטחון העצמי ביכולת שלי לא רק לסיים בהצלחה, אלא גם להצטיין. נויטל זה אחד האנשים, פנומן. עד שאתה לא פוגש אותו, אתה לא מאמין שיש אנשים כאלה בכלל. התחברתי מאוד לפרופסור גבריאלה לוי, שהוא באמת חוקר, ידען, שכתב הרבה מאוד מאמרים וספרים בתחום. כל הגישה המעניינת הזאת שלו, שמענו אותה במהלך ההרצאות, ואחרי זה יישמתי אותה במהלך 5 שנים שהייתי עורך דין פרטי. השיעורים עם פרופסור גבריאלה לוי הם כמו סרט טוב, כמו סרט דוקומנטרי טוב, כמו ספר טוב, זה פשוט מרתק. בזכות הקורס משפט חוקתי שהיה מעביר אותו המרצה הבכיר בן ציון יהב, אני למדתי כלי עבודה, ממש כלי עבודה, להתמודד עם הבעיות היומיומיות. פרופסור ידידיה שטרן, הוא היה הראשון שהצית בי את העניין והסקרנות לתחום הזה של דיני תאגידים. פעם ראשונה נחשפתי לפרופסור אישה שאפשר לומר שהיא גאון. פרופסור גבריאלה שלו הייתה מרצה שלי לדיני חוזים. היינו שואלים אותה שאלות שלא קשורות לאקדמיה, זה איך היא ממשה את כל הכלים האלה דווקא באום, דווקא בעולם העסקי שלה, האזרחי שלה, והיא תמיד הייתה נכונה. לא רק להכיל את השאלות האלה ולתת תשובות אישיות וכנות, אלא גם להסביר לנו איך לממש את זה. המרצים בקריאה אקדמית אונו הם המרצים הטובים ביותר שיש. מעבר לזה שמדובר באמת במרצים הכי טובים, האווירה הייתה מאוד מאוד ביתית. מה שבאמת הפך אותנו להיות עורכי דין המובילים בתחום, זה המעטפת שקיבלנו. אני חושב שהאינטראקציה עם מרצה היא אולי אחד הדברים החשובים ביותר להצלחה בתחום. מרצים בקריאה היו מרצים טובים, פרקטיים, כאלה שעדו לשלב בין החומר הלימודי היבש לכאורה בין מה שקורה בשוק. אנשים מאוד מרשימים, אנשים שרואים אותם בתקשורת, אנשים שקוראים עליהם, קוראים על פסקי הדין שלהם ועל ההישגים המשפטיים שלהם.